אז כשהשניצל מוכן, לא לנצנץ, את הצלחת נרים עם מגבת כדי לא לחטוף זץ. היה לי ממש כיף לרח אתכם כאן במטבחון שלי ולהפשיר אתכם ביחד תחליפי שניצלים. אמא, היום את כבר לא צריכה לדאוג שהוא לא נוגע בסלט. הגוזל שלך אכל שומן צמחי. בתוכנית הבאה אנחנו נלמד איך מכינים מנה מזינה של נקניקיות ברוטב קטשופ, 100% חומרים מעובדים. כי למה לאכול משהו שיכול להתקלקל? אז ממני ומכל אבות המזון, ביי יוש, לאב יו, אני אתגעגעיה אליכם. יופי, קאט. מה זה השכלה הזה? מישהו הולך לעוף מפולטיל. בחייה. איזה כיף. היי גאיה, היה מקסים היום. תודה, אימאלה. ותודה גם לך, זוהי. רומי. כן. אפשר סלפי? לא. יודעת, נראה לי שאנחנו מכירות מאיפשהו. זאת טעות נפוצה. לא, לא, אני מתכוונת מפעם. אני די בטוחה בזה, אני פשוט לא מצליחה להבין מאיפה בזה. אנשים תמיד מרגישים שהם מכירים את גאיה. הם מה זה טועים. כן, נשמה שלי. איך הלך היום שלו? לא משהו. יש כאן אימא שאומרת שמכירה אותי מפעם. היה ברוך.